את ספר שפעם זה היה ממבוב או ממזיין, אני רוצה מסתום כסגן ממזיין, בייס משפט הספורי. באותו זמן היה רגע, הייתה רגע מאוד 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 מפחידה, בפני שהיה נראה שהרבא יצטרך להגיד עדות. ובתחילת כל העניין, כשהוא נפגש עם העורך הדין, אמר שרוצה שבשום איפן שלו יצטרך להופיע. והזכיר אז בקשר לבחור עם התלמיד הישיבה. ובא לרגע כזו שהרבי כבר הסכים שאם צריך יביע, עד כדי כך, בזמן הזמן. וברוך השם, זה היה בערך יד בייס קיסלב. וסיין זה, זה היה שעת. והצלחנו, ברוך השם, בעזרת השם, ממש בליל עיר לים י"ג, זה היה צריך להיות בים י"ג כסלו. הקביעת איפה קבעו את הזמן והמקום בחדר של הרבי בספרייה, איפה שהרבי היה בשבת ויום זה. והצליחו, היה לחץ גדול על עורכי דין של הצד הסדרה אחרי, והסכימו לסדר כך שמנעו מהרבי שהוא היה צריך להגיד עדות. עם כל זה, הרבי אמר שהסדר שהיה לפני זה, שבשעה רביעית נפגש שם בחדר שם עם הרבי, העורך הדין שלנו עם הרבי, שזה הסדר יהיה כמו שהיה לפני זה, אבל בטח בלי הצד השני. לכאורה, אני לא יכול לקבוע, לכאורה, זו הייתה רגע של גאולה, מפני שלרגע הזו הרבי הזהיר לנו, אותנו מאוד בתחילה, אף שאחר כך המצב היה כזה שלביזבזו איצרי, שהוא אף הסכים לזה. אבל ברוך השם מנו, שהמלך לידון עיני זה. אבל בייס ההיא, כשאנחנו באנו, רבי ישב, לא ראיתי אותו אף פעם במצב כזה, אם יכולים לבטא כך, ובגילי, כל הכיסא לקח, דיבר הרבה עניינים, ובתיכם אמר שהרבי הקודם היה מסודר, והוא סידר את כל העניינים לפני. לא אמר פרטים איזה עניינים סידר, אבל סידר. והרבי דיבר עם העורך הדין על דבר המשפט. ופעם הראשון, כשהרבי נפגש עם העורך הדין לפני התחלת המשפט, הרבי הדגיש להם ואמר להם, אני רוצה שאתם תפעלו בזה לא כמו חסידים, אבל כמו עורך הדין. איך שזה, על פי שכל שלכם, איך שזה עולה לדעתכם. אבל לאחר, בסוף הפגישה, הוא פנה אל אחד מהעורך הדין ואמר לו, וכפי שאמרתם מקדם, שאני לא רוצה שתעשו בזה כחסידים, אלא לפי דעתכם, אבל אני רוצה להצליח שדעתכם יתאימו לדעתי. מיון וכבוד, אנחנו פשטיינו, זה מיון וכבוד. כך שבפעם הזה, כשכבר גמרנו, והרבי יצא, ללוות את העורך הדין. זה היה כבר ביום י"ג בערב. כך כשיצאו היה כבר יום י"ד. אמרתי לעורך הדין שם, שמחר היום, שעכשיו יום החתונה של הרבי. העורך הדין, כן, לחיילים את נראה מתי, כי היה צריך לצמרם דוקטור, אני מבין שהוא יום מיוחד. והיא הזכיר, anniversary. הרבי עבר על פניו הקדושים צחוק גדול, שמחה, והודה לו
על פי חתו ועם זה. זו הייתה הרגע של קשר בין שני ימים, ים הגאולה בצד אחד, מפני שאחר כך כבר לטובו שהרבי יפיע זה כבר, חילק זה כבר נגמר שם, אז, ויום ידעות כסף, יום החתונה. הימים מסוגל.